סתם ככה, שאלה ברקע כללי, לפני שנתחיל, מביניכם יש כאלה שכבר יצא להם להיות מעורבים, עושים פרויקטים תמ"א 38 על גווניהם? אוקיי. יש עוד אנשים? אוקיי. סך הכל ככה, אני לא רגיל לשאול, אבל סך הכל איך ההתנהלות, אני בדרך לפה ראיתי לא שאלת אחד ולא שתיים, כל פעם שאני בא אני רואה עוד שאלת חדש, ככה יוצא החוצה מהאדמה סך הכל ההתנהלות, אתם מרגישים שהתנהלות, אתם מצליחים לעשות אותה לבד? אני שואל אותך ככה שאמרת, או שאתה צריך בעניין מיסוי מישהו שילווה אותך, בעניין תכנון ובנייה מישהו שילווה אותך, שאמרת שאתה עושה. הבנתי, אוקיי. אני שאלתי את השאלה בכוונה, כי הרבה פעמים אנחנו ממליצים בפרויקטים את הפן המיסוי שילווה אותנו עורך דין שהוא מומחה בכל מה שקשור למיסוי, וזה באמת דבר שהוא מאוד מומלץ, זה לא אני דרך אגב, ככה שאני לא מכוון אליי, מאוד מאוד חשוב, פחות בתמ"א 1. בתמ"א 1 יש לנו הרבה פחות בעיות לעומת תמ"א 2 ולעומת פינוי בינוי ששם אנחנו כבר נדבר על הכל. אז ככה, בואו נתחיל. לפני זה, ככה, מאחר ועלו פה שאלות לגבי תמ"א, יש לנו תמ"א 1 שאנחנו מדברים על חיזוק המבנים ושאנחנו מקבלים, לדוגמה, מה שהחוק התיקון 3, ניתן לקבל תלוי בעיר הרלוונטית, כי הוועדה המקומית צריכה לאשר, לדוגמה, 2.5 קומות. תמ"א, שאנחנו מדברים, מחזקים את המבנה, תמורה לחיזוק המבנה, מקבלים דירות נוספות. מה המטרה של התמ"א? אם כבר שאלתם את זה. המטרה של התמ"א, חיזוק המבנים שנעמוד, שהבניינים יהיו עמידים בפני רעידות אדמה. כמו שאנחנו רגילים במדינת ישראל, הדיירים, היזמים, כולם שכחו בכלל את המטרה. כל אחד מנסה להרוויח עוד ועוד ועוד, וזה אחת הסיבות שגם לא יוצאים הרבה פרויקטים. לכן שגם מייצגים דיירים, אנחנו כעורכי דין, וזה הדבר החשוב ביותר, צריכים להחדיר לוועד הדיירים ולדיירים, במיוחד לוועד, שהמטרה שלנו לחזק את המבנה קודם כל. אם אנחנו כעורכי דין נרצה לתת להם ביטחון שהם יקבלו הרבה ויקבלו עוד חיזוק ועוד קומה ועוד מרפסת, פה עלול ליפול הפרויקט. הביטחון שלנו כעורכי דין שאנחנו צריכים לתת בתחילת הדרך, זה לאו דווקא להוציא להם הכי הרבה. אז זה לבוא ולדיירים, להציג להם את המטרה האמיתית של הפרויקט ולהוציא את הפרויקט לפועל. אני נתקל בפרויקטים, כולל של פינוי בינוי, שעורכי דין בכירים מהמשרדים הגדולים ביותר, שהפרויקטים לא יוצאים לפועל בגלל שאין שליטה על הדיירים. יכול להיות עורך דין טוב ויודע להכין הסכם והוא מבין במיסוי והוא מבין בתכנון ובנייה, אבל מה? הוא לא שולט על הוועד. והפרויקט כל פעם יש בו צרה חדשה. פרויקט שהיה מזמן כבר אפשר להוציא אותו לפועל. לכן, קחו שליטה, בא אליכם ועד, אל תשתלטו לו על העסקה, אבל קחו שליטה, תראו להם שאתם מבינים, תראו להם שיש לכם את המנהיגות לנהל פרויקט הזה. זה לא רק להיות עורך דין. מי שחושב, וזו המטרה שלי פה, של להיות, ללוות פרויקט תמ"א 38, זה רק להכין חוזה, טעות בידו. מטרה שלכם, שמגיע ועד, לבנות איתו את המרקם, לבנות איתו את ההתנהלות, ואנחנו נראה איך. אז הבנו תמ"א 1, תמ"א 2, באופן כללי, אנחנו לא נכנסים לחוק. המטרה שוב פעם להבין את דרך התנהלות. תמ"א 1, אנחנו רוצים לחזק תמורה לקבל יחידות דיור נוספות. תמ"א 1, כמו שאמרתי, רוצים לחזק את המבנה, תמורת החיזוק כדי להפוך את זה לכלכלי, כדי שיבוא יזם ויחליט לקחת את זה עליו, אומרים לו, תשמע, אתה תקבל יחידות דיור, אם זה בקומה המפולשת, אם זה 2 קומות, 2.5 קומות למעלה, אתה תקבל את היחידות החדשות, תמורה לזה תחזק את המבנה. תיתן להם ממ"ד, מרפסת, לא תמיד זה יוצא בכל פרויקט מעלית. תשדרג את הבניין קודם כל שהוא יהיה עמיד בפני רעידות אדמה. אחר כך יהיה להם ממ"ד כמובן, לצורך כך, יהיה להם מעלית. ונותנים לו הקלות. לא ניכנס לפן התכנוני כי זה פן בפני עצמו. בתמ"א 2, שדרך אגב אני ככה ברמה אישית אוהב יותר פרויקטים של תמ"א 2, אני אוהב שבעיה מטופלת מהשורש. ותמ"א 1 זה חיזוק, אני מחזק, יש לי בעיה, אני מתקן אותה, אני לא בונה אותה מחדש. בתמ"א 2 אני עושה כמו פינוי בינוי, אני הורס את הבניין ובונה בניין חדש. סליחה? אני אסביר למה. כבר נדבר גם על זה.
תמ"א 2, אם היה תמ"א 2 ופינוי בינוי אותו דבר, אז לא הייתה הבחנה והיינו אומרים תמ"א 2. בואו נסביר. תמ"א 2 נולד מחיזוק מבנים. באו ואמרו, אוקיי, רוצים לחזק מבנים, בואו נמצא מנגנון נוסף. המנגנון נועד, רבותיי, המנגנון נועד במקום לחזק מבנה, להוריד את המבנה ולקבל יחידות חדשות. מי שמכיר פינוי בינוי, כמו פינוי בינוי, מבחינתו פינוי בינוי, אבל מה ההבדל אחד לדוגמה? בואו ניתן אחד שנבין הבדלים. בפינוי בינוי, כדי להוציא פרויקט לפועל, אחת הבעיות הקשות, צריך 24 יחידות קיימות. בתמ"א 38 אין לי את הצורך הזה. שלא ניכנס פה להבדלים גם מבחינה מיסויית. אז יש הבדלים ביניהם. בתמ"א 2 הייתי מחפש תמיד 24 יחידות. מה הייתי עושה? הייתי מנסה להגיע לבניין של 12, קיים, יחידות קיימות, כן? לא, לא, לא. בפינוי, בתמ"א 38, אם הייתי רוצה להגיע בעבר, לפני שהיה תמ"א 2, אם הייתי רוצה להגיע לפינוי בינוי, מה הייתי צריך לעשות? לקחת מספר מבנים ביחד ולנסות לגרום לכך שיהיו 24 יחידות ונוכל לבצע פרויקט פינוי בינוי. ולכן היום אני יכול במסגרת תמ"א 2 לבצע פרויקט כזה. למה אני אומר שאני אוהב יותר תמ"א 2? תחשבו שאותו דייר מקבל דירה חדשה. אין יסודות שצריך לתקן אותם, לא צריך לסמוך על הקבלן שהוא יעשה את העבודה טוב, לקבל חוות דעת קונסטרוקטור. יש לנו בניין חדש שיבנו. עם זאת, רבותיי, אני אשאיר מספיק זמן לשאלות. עם זאת, אנחנו רק כללי כרגע, עוד לא התחלנו אפילו. עם זאת, אנחנו חייבים להבין שהחיסרון הגדול בתמ"א 2, שאותו דייר לוקחים לו את הדירה שלו. זכות קניינית, לפעמים זה כל מה שיש לאותו בן אדם, לוקחים לו את הדירה. ברגע שמפנים אותו מהדירה, עולם ומלוא, ערבויות, כבר נדבר עליהם. יש ערבויות לתת לו, בן אדם יש הובלה, צריך לתת לו הובלה, חזרה לדירה, גם כן הובלה. הסחירות, צריך לתת לו סחירות, צריך לתת לו בטוחה לסחירות. לפעמים צריך לתת לו עזרה בערבויות לטובת דירה בהשכרה. לא תמיד הוא ימצא דירה להשכרה, אז אנחנו נצטרך למצוא לו דירה בהשכרה. אנחנו צריכים לתת לו ערבות חוק מחר, לפי שווי ערך הדירה העתידי. זאת אומרת, אם הדירה שווה 100,000 דולר, והדירה החדשה שווה 400,000 דולר, אז אנחנו ניתן לו ערבות לפי 400,000 דולר, לפי הדירה החדשה. הכל מתחיל להסתבך. ערבות בדק, ערבות רישום, העלויות משתנות לגמרי. אבל, אתן לכם סתם דוגמה פרויקט שככה היום יצא לי לטפל בו בבוקר. פרויקט של 18 יחידות, במיקום אטרקטיבי ברמת גן, מקבלים 79 יחידות. באותו מבנה. ולכן, כבר היה קבלן אחר, עוד כבר הכל מוכן שם, אפשר להתחיל את העסקה. ולכן, במצב כזה, לא צריך לעשות הרבה דוח אפס או הרבה תחשיבים, יודעים שהפרויקט כלכלי. לכן אנחנו צריכים לבדוק, ומפה אני פתחתי, אנחנו כעורכי דין צריכים לבדוק שמגיעה אלינו עסקה, האם העסקה שהגיעה אלינו מתאימה לתמ"א 2 או מתאימה לתמ"א 1. יכול להיות שיש לי הסכמה של 100% דיירים, בכוונה אני אומר הסכמה, כי יש הבדל בהסכמה בין תמ"א 1 לבין תמ"א 2. שימו לב, פה אנחנו מוותרים על זכות קניינית בתמ"א 2. אני אסביר, אני אתן הכל, אני אגע. יש הבדל ביניהם. ובואו נראה את ההבדל לתמ"א 1, תמ"א 2, תיקון 3 ופינוי בינוי. תמ"א 1, דיברנו תמיד, היה לנו את השני שליש שלהם צמודים, שני שליש מהאחוז המשותף. לא צריך לרשום הכל אתם תקבלו ממני לגבי אחוזים. יש טבלאות, לא צריך לרשום. דיברנו על 66%, זה התחיל, זה כל פעם ירד, 80%, 66%. דיברנו אחר כך על תיקון כבר שיש 60%. אנחנו מנסים כבר לגרום לתיקון חדש, שאחוז ההסכמה יעמוד על 51%. זה לא כל כך עובר כרגע. בתמ"א 2, שימו לב, 80% הסכמה, שאם יש לנו 80% הסכמה, אני רשאי לפנות למפקחת, שהיא תשלים לי, במילים אחרות, את ההסכמה של אותם 20%. לא כל כך פשוט. אנחנו מדברים על, רק על ההשלמה, לא מדברים על תביעה נזיקית. בפינוי בינוי, רבותיי, לא יהיו הרבה קבלנים ויזמים, שיבואו וירצו לבצע את הפרויקט, זה גם רלוונטי לתמ"א 2, אם לא יהיה להם 100% מהדיירים.
בואו ניתן נקודה אחת שיש לנו רלוונטי 100% דיירים. נגיד בתמ"א 2, אנחנו רוצים כרגע, אתם יודעים, אני אתן לכם דוגמה, זה יעזור לכם יותר. באה אליי חברה, אמרה לי, תשמע, אתה עשית קבוצות רכישה, עשית קבוצות גדולות, מהראשונים שהתחילו עם הקבוצות, 500, 600 יחידות. אנחנו רוצים בתמ"א, אחת החברות הבנייה הגדולות במשק. אנחנו רוצים להיכנס עכשיו לתמ"א, ואם הם נכנסים, הרבה דיירים ירצו לעבוד איתה, אבל אנחנו רוצים לעשות קבוצות רכישה גם לתמ"א, אני מגלה לכם איזה סוד. זה סוד, כי לא עושים, כמה שנראה לכם, אף אחד לא עושה, זה בלתי אפשרי כרגע. מערכת החוזים ומערכת הערבויות שיש כרגע מונעת את האפשרות לעשות קבוצות רכישה. כבר נסביר למה. אומרים, אנחנו רוצים לעשות קבוצת רכישה, יש לנו קונים, יש לנו שם, ברגע שאנחנו בעסקה, יש לנו מראש את כל הקונים. אומרים, שמעו, מה אנחנו עושים, איך אנחנו נמכור לקבוצה? מה הבעיה? אני, שאני מייצג דיירים, אני מראש אומר שאני רוצה לראות ערבויות, אני רוצה לבדוק את החברה, אני רוצה לדעת מי, מול מי אני נמצא. אני לא אסכים לעמוד מול דיירים. מישהו מביניכם, כבא כוח דיירים, יסכים לעמוד במקום מול יזם, יסכים לעמוד מול קבוצה? שהיא תיתן לו את מערכת הערבויות, היא תיתן לו, הוא יעמוד במקום יזם עם קבוצה. אז יבואו מביניכם ויגידו, רגע, מה הבעיה? להקים חברה, יהיה לה חברה נאמן אחד, זה ככה הפתרון ראשון שאלינו. יהיה נאמן לאותה חברה, אחד, הוא בא לחברה, מבחינת הדיירים, מאחוריו עומדת קבוצה. הדיירים לא יודעים, הם יודעים שיש חברה, קוראים לה X, היא לא חברת הביצוע. אז יש לנו כרגע פרויקט, שהצלחנו להגיע להסכמה עם הדיירים, שאותה חברה עומדת מאחורי העסקה, ומה שאנחנו מתחייבים להם, שימו לב, מה שמתחייבים להם, זה לקבלן ביצוע ספציפי, שאותו קבלן ביצוע יבצע את הפרויקט, ומקבלים את אותה מערכת, אותו הסכם, וערבויות שהם היו מקבלים מיזם. אבל אני אומר לכם על ככה גילוי, כי הם לא יודעים הדיירים מי עומד מאחורי החברה. לאן אני מוביל עם זה? שמייצגים דיירים, אחד הדברים החשובים זה לבדוק את החברה. כל פעם, אני משמש דרך אגב כבורר של הלשכה בכל מה שקשור להתחדשות עירונית. רוב העסקאות שמסתבכות, אני בדרך כלל מגיעות ואני משמש בהם כבורר. אני רואה כמעט בכל המקרים שעורך הדין או בתלונות על עורכי דין במסגרת תמ"א או פינוי בינוי, לא בדקו בכלל את החברה. הם לא יודעים, סליחה? מה זה אומר, בידיעת? אני כבר אומר. לא יודעים מי החברה שמולם עובדת, מה הניסיון שלה. יבואו מביניכם ויגידו, מה זה רלוונטי מי החברה? רלוונטי מי קבלן הביצוע. הרי ברוב המקרים, היזם לא בונה את הפרויקט. הוא יזם, הוא מארגן את זה, והוא עושה, מביא קבלן ביצוע. נכון, אבל תזכרו שאנחנו עומדים מול היזם, אנחנו לא עומדים מול קבלן הביצוע. ומי שמביניכם, אני טיפה ארחיב את הנקודה הזו, מי שמביניכם מכיר, יצאו תיקונים חדשים. היה פסק דין שיקון ופיתוח, פסק דין בית יאיר, תיקון 4 עכשיו חדש שיוצא לחוק החוזים האחידים, שבאים ומדברים על כל הנושא של מי אחראי מולנו. היזם הוא זה שאחראי, לא קבלן הביצוע. זה שאנחנו כיזמים אומרים לדייר שאנחנו מעבירים את האחריות לקבלן הביצוע, זה על הכיפק. אם קבלן הביצוע ייתן לנו את האחריות ויעשה את המוטל עליו, אין בעיה. אבל מי שאחראי כלפינו זה היזם. לכן, אם מדובר על קבוצה, אני לא רוצה למצוא את עצמי מול קבוצה. אני רוצה למצוא את עצמי מול חברה יזמית מוכרת שתיתן לי את האחריות. יש הרבה מערכות, BDI, שזרקתם פה, היא הנפוצה. בודקים, היום קל מאוד לבדוק באינטרנט. אני, באופן אישי, גם אם אני לא מלווה את הפרויקט ועורכי דין אצלי מלווים, תמיד אני אכנס לגוגל אפילו. רבע שעה, 20 דקות אני אשקיע. אני אבדוק על החברה קצת. כמה תתפלו ותגלו שכל אחד שיש לו בעיה עם החברה, הוא יכתוב עליה משהו באינטרנט. הוא יחשום, החברה לא טובה ויש לנו בעיות. היום הרבה יותר קל. בעבר, לפני 6-7 שנים, כל מי שהתחיל עם הנושא, או קצת אחורה יותר, כולל פינוי-בינוי, הכל היה הרבה יותר טרי, הרבה יותר חדש, במיוחד לפני גם 3 שנים, לגבי תמ"א וכאלה. לכן, היום הרבה יותר קל. אתם יכולים למצוא חברות כבר שפעילות, חברות שכבר ביצעו פרויקטים. תבדקו, תכירו אותם. אני כל פעם שואל את הרודין שמגיע לבורות, אני אומר, תגיד לי, לא יכלת לבדוק? אני קשה לי, לא נעים לי להגיד לו את זה, ליד אנשים, ליד הצדדים. לא יכלת לבדוק מי הצדדים שעומדים מולך?
לא בדקת את החברה, לא ראית שהיא בונה בניין לידך, יש לי עכשיו מקרה, בניין לידו, שכל הבניין עם ליקוי בנייה. לא, היא ביצעה פרויקט אחד החברה. כל הבניין ליד, הם עומדים להגיע לבית משפט. למה לא בדקת? למה לא שאלת בניין ליד? התרשמת מהשלט שיש שם שמבצעים פרויקט. לכן, לבדוק את החברה שעומדת מולכם. זה לא עולה הרבה כסף. ואם זה עולה, לומר לדיירים שיש לבצע בדיקה והיא עולה XYZ. כמה שהיא עולה, שישלמו.